Friends 1. כל כך התגעגעתי למשחק הזה, אני לא שיחקתי שנים באמת. אני גם שנים. יאללה, מי חושב שאנחנו יעבור? לייק. מי חושב ש... טוב? כן, נו. אתם יודעים מה? על האדום הזה או על השחור הזה שלמטה אצלכם. וגם לייק. אתם חייבים לייק. אבל באמת מופת אחד יהיה גם המבוד הזה. רק שיקחו אותי, רק שיקחו אותי. לא 100%, אבל מי שרוצה שיקחו אותו, לייק. תגיד את זה, מה? לייק. הנה, לא לוקחים אותי. זה לא. Welcome in the need. נגמרו. כן. רגע, מה הקובי? אני שכחתי, כל הקוביות הן נעלמות. אבל כחול הוא קל, נכון? אני כבר מצאתי את כולם. גם אני איזה קל. גם אני פעם. הנה. נו, כי כולם רוצים. הנה אחד. מצאתי עוד אחד. וואו, מצאת 3. זה כמה. לא. הנה אני כאן כחול. תהיה בקצה. הוא לא יכול. נפל. יתן בן. אבל לא כמוכם. שכתבות. למה בכלל לא המלך? ביי. אתה צריך להחזיר את הקוב. אני יודע. נתנו על זה כסף. תחזיר עוד 5. מה עוד 5? עוד 10 חסרים. כן. הנה! 1, 2, 3. וואו. אני מפחד קצת. אני גם... הנה, יש לי קוביות. יאללה, תכלס. עוד 15. טוב. אני יכול לקנות מה? כן, אני רוצה לקנות אותה. זו קופסה שחלמתי עליה. קופסה אהבה עליי. מתוך 24. מה זה הרעשים האלה? אבל יש שידור חי. אתם יודעים איך עושים מאסטרים? כל פעם אחרי דרך הם בקופסה. ככה עושים מאסטרים אמיצים. שכחתי לעשות. די, אל תהיה פחדן או פחדנית. מאיפה לי לדעת? מאיפה אנחנו יודעים? תחלום, טל. תראו, אנחנו כעת מאסטרים. 22 מתוך 24. וואו. ממש נבהלתי. הוא כובד. וואו. אל תתקרב. וואו, היו פה. היו לקחת.
לא, את שומע. כן, מתי ששומעים ישר. ככה עושים פה. הנה, יש שם קוביה. יופי. אם יש לה 3 קוביות, אז הנה הקובייה האחרונה. כל פעם אומרים דירה. בבקשה, לא אליי, לא אליי. לא לכאן, לא לכאן. יא חביבי. יש! שמתי! חברים, עברנו את השלב! את הראשון. מה כזה? עכשיו יש ירוק. לא, ירוק הוא לגמרי יותר טוב. הוא לא לגמרי, הוא כזה לאט כזה, אבל בקופסה הוא כזה כזה זורק אותה לפח ואוכל את האנשים. מה, הרגו רק אחד? מה איזה בוטי? יא גרועי. אבל כן, אני הפסדתי, אני זוכר שהפסדתי ברמבו פרנץ 2. אבל... מה? כחול היה אחרי דלת! לא ידעתי. וזה היה איפשהו פה בצלבה. די, בבקשה. עכשיו אולי הכתום. אני יודע איך לעשות צ'יטים. יאללה. אוי, יש. בהתחלה יש קוביות. כן, זה. בהתחלה יש 2 קוביות. בדיוק על ירוק. כחול והרוק. הרגו. יא בוציק. נו, כי כולם היו למעלה. גם אתה היית יכול למות. בוא נסתובב הרבה פעמים כחול בגלל זה אני לובש. זהו, כל פעם אני בקופסה, רק אומר. למה? ועכשיו אתה כל פעם עם הקופסה? כן, ומתי שאני רואה ירוק ולא כחול. אל תלך אליי, פופסיק. איזה פופסיק טוב. איזה פופסיק. 7 מ-15, זה מטורף, חברים. אתה אפילו עכשיו 8. זה בגיל שהולך כחול. הכיוון מחבר. הנה הכחול, ראיתי את הכחול. איזה תחתני. יא בוטים. וואו, כמה יש. טובים לכם מאוד. הנה אמרתי, זה מה שקורה מתי שאתה... אנחנו חייבים עוד 4 בול. מה יש ל4? יש ל4? הנה כן, אני שם. זהו, עכשיו אני... אז לא להיכנס. אתה יכול לקחת? זה טוב, אין אף אחד. 11. שמתי! 12. וזה כתום? כן! סיימנו את הכתום! אנחנו חייבים עוד 3. נראה לי מישהו מצא, אבל לא בא. יש!
באיזה שלב? השני. כן. עכשיו זה כתוב. תראה, 10 דקות. כן, 10 דקות, על 10 דקות. וואי, זה קרה. חברים, לייקים, איפה לייקים? איפה למטה? וגם קיי האדום או השחור, פשוט כזה, פעם. מה? אתם משוגעים? בוטים! איך הם הורגים? מצלמה, אני אהרוג אותך מצלמה. הם דיסלקטים. מה קשה בזה? הגברת טוב. מה זה שידור חי? כן, זה אני משחק עכשיו. כן, אפשר לצפות. צופים? אתה יכול להגיד גם אותו. מנורה! מה איזה מנורות? עכשיו זה הכתוב, נכון? כן, כתום הוא הכי קשה. כתום זה מהירות, נכון? פתאום הוא קופץ עליך. אחרי זה לא יהיה אור. אסור לכחול המבורגר. וגם אסור לכחול לשטוף אותו. מה, יש את זה לשטוף? ידעתי שזו סכנה גדולה. הנה, זה הכתום, רץ. מה, עוד 2 מנורות, נו, חברים. עוד מנורה ירוקה ועוד מנורה גדולה וזהו. הנה, הפס הכתום הזה. לא, אני כל כך מפחד, חברים. בבקשה לייקים. כמה שיותר לייקים, כמה שיותר אני לא מפחד. חברים, הנה! 2. אחד. סגור. אבל אנחנו צריכים עוד מנורה אחד ירוקה, מה אנחנו צריכים? Потом выключит свет у вас тут. כן, טלה, אבל בבקשה אל תדבר ברוסית, כי אתה יודע, יותר אוהבים אותה מה שלא הנה, מדורה, עוד מדורה. יש, איזה? ועוד 100 מגות. אוי לא, אימא'לה חברים. מה אנחנו נעשה? צריך
כמה הרגו? רק 1, 2, 3, 4, 5. עוד המצלמה, אני לא רוצה שהמצלמה יראה אותי. איפה הנף שלכם? בינתיים אין לנו דעות. שמו לנו בשביל יהיה לנו יותר מהיר. עכשיו יש זוק feed a white power up. Woho knows now. הנה עכשיו יהיה לנו לפחות יותר טוב. יואו, איזה פחד. עוד אחד, יש לי בטריה אחת. אנחנו צריכים 9, שזה מספר הכי קטן, אבל... יואו, חברים, אתם יודעים שזה כזה קשה. מה, אפילו לא בטריה אחת. חייבים. כאן יהיה כתוב, עוד מעט אנחנו נראה אותו. נו, מסתירים את הכתוב, אבל... עוד לא בא שם. מה את עושה? אל תעשי את זה עוד פעם, ראינו כבר הרבה פעמים את הכתום. יש לה בטריה כמה! אומייגאד, זה כמה יותר טוב. אבל לא כזה טוב. גם לה יש בטריה, איזה מזל. יום, אני חושב שאנחנו נצליח ואנחנו נעבור. חייבים עוד 4. אוי שיט, איזה פחד. אנחנו כמעט עוברים. וגם בגללי אם לא שמתי את הבטריה לא היינו עוברים את המשחק. היינו. אני מפחד מכל אחד. הנה כחול.
כמעט אנחנו אומרים את זה. שני בטריות. אוקיי, אני הולך. מחפש את השני הבטריות. מה, אני יודע, זה מסוכן. אבל אם אני רוצה לעבור רק בשבילכם. לא, אני מפחד, אני לא יכול, באמת. יש לי פחד כזה גדול, אתם לא מאמינים. עם בטריה? עם בטריה? אני צריך עם בטריה. בטריה, בטריה. ירוק, ירוק. ככה לא ראיתי. מנורה אחת שהיא שם. אבל אני לא חושב שאנחנו נצליח. או לא, לא הולך עליי. לא, זה מסוכן. זה מסוכן. מאמי הווידאו סנימאי. אנחנו כמעט עוברים, חברים. שימו לייק, ממש פחד. ממש פחד, באמת פחד. כמעט עשינו את הכל. רק בטריה אחת, לייקים, הרבה לייקים. אני אומר, לייקים. מה, אני היחיד? לא. אוקיי, אני יודע שזה מסוכן. הנה אמרתי. איפה לי לדעת מה יהיה אחרי תכלס. זהו, באמת, אני לא יכול לקחת. כי אני לא היחיד, מה? מה? הוא רוצה את מישהו. אל תאכל. מלא, ממש פחד. יש להם את הבטריה? כן? יש! עברנו! יש לנו את כל הבטריות. יש. עברנו, חברים, או שלא? לא, עכשיו זה הכי קשיח. אם נעבור, נצליח. אבל זה רק 24 דקות. אוקיי. אוי, לא, אני זוכר את השלב הזה עם העוגה. מה לעשות? שלב עוגה הכי קשה. אבל אנחנו נצליח. רק 1, 2, 3, 4, אנחנו 4. הנה של ירוק. לא של כחול ושל ירוק. כתום. חברים, באמת מצטער, זה ממש
יבשים. הנה, יש שם כחול שהוא ישן. וזה השלב הכי קשה, הבלונים. מה אתם עשיתם? ואחר כך הבלון הזה לא יהיה לו אוויר ויעוף על המזלג, ואתם יודעים מה יקרה. כן, יפוצץ. אוי לא. יכולים.